אימא נספתה יחד עם אחותי, זיסל, שנה לאחר מכן, יותר נכון, לפי התאריכים שהצלחתי לבדוק לאחר מכן, בתזיין באב 1942, ויש לי פה גם התאריך הלועזי, עשירי לתשיעי, 42. זהו קטע מתיק משפטי של משפט שהתנהל בפרנקפורט בשנות ה-60 המאוחרות, נגד הרוצחים של הגטו בפינסק ובדוידגרודק. יש פה ציון של שמות של אנשי אס-אס. המעניין הוא, יש פה תאריכים ב-1942, שהגרמנים זוכו, היות שנאמר שם, הוכח שהם רק שמרו על ההוצאה להורג, וההוצאה להורג נעשתה על בידי המיליציה המקומית.